זה שלום לתלמידי ישיבת אורות שאול, קודם כל ברכת בריאות שלמה שלוחה לכם מישיבת עתניאל וברכת אחים. אז זה בעזרת השם ממש מתפללים ומקווים שזהו, שמי שחולה שיבריא ומי שלא חלה שלא יחלה בעזרת השם, ושתוכלו לחזור בהקדם. לא יאוחר מאלף אלול, בעזרת השם. אז קודם כל ממש ברכת רפואה שלמה. אז מה שאני רוצה לדבר עליו, בעזרת השם, ראיתם משראת הכותרת, קראתי לזה מבט חדש על המושג חוקים ומשפטים. זאת אומרת, דרך ההבחנה הזאת בין חוקים למשפטים, היינו בין מצוות שמובנות למצוות שפחות מובנות, אני רוצה לתת לו איזו פרשנות חדשה, מנקודת מבט תרבותית, והמטרה היא בסוף דרך זה להתבונן על הימים שבהם אנחנו נמצאים, ימי בין המצרים, ולתת איזשהו משמעות בתוך העמידה מול הגעגוע למקדש. אז לשם נרצה להגיע בסופו של דבר, אבל בוא נצא לדרך. ועוד משהו יש לי לומר, מי שיכול, אני אשמח שתדליקו מסכים. זה גם ככה בזום, זה ממש... ככל שהזמן עובר, המדיום הזה, אני סובל אותו פחות ופחות. אמנם לנסוע עכשיו לתל אביב וחזור, זה לא היה כיף, אבל עדיין זה נורא נורא קשה גם ככה לדבר עם מסך, שאתה לא מרגיש שום דבר. אז לפחות לראות את הפרצופים זזים, זה עושה את זה ליותר, קצת יותר חי. אז תודה לכל מי שיכול לפתוח מסך. טוב. אז, ושלום, הרב יובל, אני לא יכול לא לעצור ולהגיד. רפואה שלמה. תודה, תודה, שלום, הרב אמנון היקר. טוב. אז ככה. מוכר מאוד המדרש שחכמים מחלקים ואומרים לנו שאת מערכת המצוות אפשר לחלק לשני סוגים. הרב יובל, אתה יכול לחבוט את המסך, אני לא לוחץ עליך, אתה בכלל... לא. יש לחלק את המצוות לשתי קטגוריות, נכון? ככה חכמים אומרים, חוקים ומשפטים. משפטים זה דבר שהלב מבין, שהדעת יודעת, וחוקים, בלשון המדרש, דברים שאומות העולם משיבים עליהם, ויצר הרע מקטרג בהם, כמו פרה אדומה, כמו... לא זוכר איזה דוגמות יש שם, כמו שעטנז, ועליהם נאמר חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, אין לך רשות לערער אחריה. זאת אומרת, ישנה מצוות שמשוחחות עם המחשבה שלנו, עם ההבנה שלנו, אנחנו מבינים אותם, מדברים אותם, מדברים בתוכן. ישנה מצוות אחרות שנופלות עלינו בבחינת כזה ראה וקדש, ואין לנו הבנה, ולכן לועגים לנו על המצוות הללו, ויצר הרע משיב עליהם, ואנחנו אומרים חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, אין לך רשות לערער אחריה. אני יכול להגיד באופן כללי, לפני שנעבור לדיוני הראשונים, נדמה לי שאצל חכמים, היסוד השני של חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, הוא יסוד די דומיננטי. יש בזה כמובן, כמו תמיד אצל חכמים, דעות לכאן ולכאן, אבל היסודות אצל חכמים של מה לי לשוחט מן הצוואר, מה לי לשוחט מן העורף, ועושה מידותיו של הקדוש ברוך הוא חכמים ואינה מן הגזרות, וגדול למצובב עושה ממי שאינו מסובב עושה, נותן מקום, אני חושב, בדברי חז"ל, המשקל די משמעותי למופען של המצוות ככאלו שמופיעות בעיקרן מכוחו של יסוד הציווי. אבל בואו נשאיר את דברי חכמים, כי אני ארצה מכאן ללכת הלאה, ולהתעכב דווקא בדברי הראשונים. בראשונים, בהבחנה הזאת בין חוקים למשפטים הפכה להיות הבחנה משמעותית, מרגע שהתחילה להיכתב פילוסופיה יהודית ודנו בסוגיה הזאת של טעמי המצוות, כידוע הייתה סוגיה גדולה מאוד במחשבת ישראל, אם בכלל נכון לתת טעמים למצוות, ואיזה סוג של טעמים צריך לתת למצוות. ובין היתר שימשה ההבחנה הזאת בין חוקים למשפטים. נזכיר פה שתי שיטות עקרוניות, רס"ג שנתן לזה את השם שאחר כך שימש בקרב הראשונים, הוא קרא לזה שכליות ושמעיות. אין מצוות שכליות, אומר רס"ג, רס"ג לוקח את כל מערכת המצוות, מחלק אותה לארבע קטגוריות, מבקש בארבע קטגוריות האלה לתת הסבר, כל מצווה משרתת את אחת מארבע קטגוריות האלו, אם זה הודעה לקדוש ברוך הוא, אם זה מניעת הנזק בין אדם לחברו, וכדומה וכדומה. ואלה כל הקטגוריות שקשורות למשפטים, והשמעיות, מהם המצוות השמעיות? אז רס"ג בעצם מבאר שזה משמעותי שתהיינה מצוות מסוימות, שיופיעו בצורה של, נקרא לזה, בשפה עברית שלנו, רס"ר משמעת.
זאת אומרת, בסוף, דווקא כשיש לכל המצוות הסבר, אז המופיעות, הן עלולות להופיע, אני אומר את זה כבר במילים שלי, לא במילים של רס"ג, יותר מדי בתור פסיכולוגיה או בתור תועלת חברתית. ויש עניין למצוות מסוימות שהן נעשות לשם שמיים בצורה טהורה. זה לא אומר שהן שרירותיות, אבל שהן מופיעות מבחינתנו כלא מובנות, ויש יתרון בכך שהן מופיעות כלא מובנות, כי אי הבנה נותן טעם חדש בעשייה. עשייה שהיא באופן טהור לשם שמיים. יוצא שלפי רס"ג, בעצם המצוות יורדות משמיים מחולקות לשתי מחלקות. המחלקה הגדולה, שהיא המחלקה שנקראת משפטים, ושם אנחנו מנהלים שיג ושיח עם המצוות, חושבים אותם, מעיינים בהם, מנסים להבין אותם ככל שנוכל, והשמעיות, אותם מצוות שאנחנו שמחים עליהם באי ההבנה, עושים אותם כדי לעמוד בעמידה של קבלת עול מלכות שמיים. הרמב״ם, יש לו שיטה אחרת. הרמב״ם במורה נבוכים בחלק השלישי, מציג את גישתו בטעמי המצוות. גישת הרמב״ם, כידוע היא, שכל המצוות יש להם טעמים, הוא מעריך לבאר בהתחלת החלק השלישי, מיד בהתחלה, קצת אחרי, שלהגיד שלמצווה אין טעם, זה להפוך אותה לפעולת הבל, לכן חייב להיות בהם טעם, ומדובר בטעם בעל אופי כזה שניתן להבנה אנושית, לא טעם קבלי, מיסטי, טעם פסיכולוגי, סוציולוגי, שבא לכוון את תיקון המידות של האדם ושל החברה בכללה. אז אחרי שהרמב"ם מציג את הגישה הזאת, הוא כמובן צריך להתעמת עם המדרש. הרי המדרש אומר מפורשות שישנם חוקים וישנם משפטים. אז מה יעשה הרמב"ם עם העובדה שהחז"ל קובעים שישנם כאלו שאי אפשר להבין אותם? הרמב"ם עונה לזה בעזרת מדרש נוסף. חז"ל דורשים באחד המקומות, כי לא רקו מכם, כך אומר הפסוק, וחז"ל דורשים, ואם רקו מכם רקו. אם זה לא מובן, זה כי אתם לא יכולים להבין. אומר הרמב״ם, אם ככה, מה שחז"ל קראו חוקים זה לא בגלל שמדובר במעשה שבאמת איננו, במצווה שאיננה ניתנת להבנה. זה כי אנחנו טרם השכלנו להבין אותה. היינו, כל המצוות יש להם טעם, כל הטעמים הם טעמים ברי הבנה אנושית, שיכולים להיות מובנים על פי הכלים האנושיים ולא בסיבות מיסטיות נסתרות, אלא מה, אנחנו לא זוכים תמיד להבין. ממילא מדובר פה בקטגוריות לא קבועות כמובן. על פי רס"ג זה קטגוריות קבועות, שמצווה יורדת כמו שהתנז משמיים, היא יורדת על מנת להיות כזאת ולהישאר ככזאת. אם נצליח לתת בטעם או נחשוב שאנחנו נותנים בטעם, נקלקל את הייעוד שלה. הייעוד שלה זה להיות פעולה שאנחנו עושים אותה לשם שמיים בצורה טהורה. אבל לדעתו של הרמב״ם לא ככה. החוקים, היינו אותם מצוות שטרם זכינו להבין אותם. ממילא אם אדם ילמד ויתעמק, ודאי שחלק המשפטים ילך ויגדל, עוד ועוד מצוות יזכה להבין את טעמם ולקיים אותם בצורה טובה יותר, היינו מתוך הבנת הטעם והזדהות איתו, וחלק החוקים יקטן. הדוגמה הקלאסית של הרמב״ם כמובן זה שלמה המלך, שנותרו לו רק שתי מצוות שהוא לא זכה להבין. אז בעצם כולנו נמצאים על הרצף שבפסגה שלו עד היום ניצב שלמה המלך, 613 פחות 2, אז מבחינתו היו 611 מצוות שהם משפטים, ועוד 2 שהם חוקים, ואנחנו ניצבים בכל הרצף הזה. אז אם ככה עד כאן, מחלוקת בין הרמב״ם לרס"ג, אני מסכם בקצרה, לרס"ג מדובר בחלוקה קטגורית, שיורדת כך משמיים, לרמב״ם מדובר בחלוקה דינמית, שתלויה בהבנה של האדם. מכאן אני מבקש, על פי דרכו של הרמב״ם, ללכת צעד הלאה, ולהציע משהו שהוא בכיוון של הרמב״ם, אבל עם תוספת. אבל בשביל זה אני רוצה להציע בפניכם את הניסוי המחשבתי הבא. הבה נניח שאתם עכשיו פוגשים בעזרת מנהרת זמן בן אדם מתקופת המקרא. ומדובר פה ביהודי ירא שמיים, לא יודע, אני צריך להגיד עברי אולי, ירא שמיים מתקופת המקרא, לא מישהו שעובד עבודה זרה, ולא יודע מה עוד, יהודי ירא שמיים מתקופת המקרא. ואתם מביאים לו את מדרש חז"ל, ומבארים לו באריכות שישנם מצוות שהן משפטים ומובנות לנו, וישנם מצוות שהן חוקים, ואנחנו מקיימים אותן מכוחה של גזירת מלך. ועכשיו אתם מבקשים ממנו למלא טבלה. חותכים, לוקחים את הפפירוס, חותכים אותו לשניים, כותבים למעלה חוקים, בצד אחד חוקים, בצד אחד משפטים, מבקשים ממנו למלא מגוון של מצוות בכל אחד. מה תהיה התוצאה?
אני רוצה לטעון בפניכם שבמובנים רבים, מה שתקבלו זה תמונת הראי של הטבלה שאתם הייתם ממלאים. אם אתם הייתם ממלאים, הייתם שמים בוודאי בצד החוקים, כמעט כל מה שנמצא בספר ויקרא, את עולמות הטהרה והטומאה, את עולמות המקדש, ועוד מצוות נוספות, ייבום, איסורי עריות מסוימים שהיום נידונים כמובן, כל מיני דברים שכאלו. נדע, מה הייתם שמים בחלק המשפטים? הייתם שמים שם תפילה, הייתם שמים מצוות בין אדם לחברו שיש להם היבטים הומניסטיים, הייתם שמים, אני לא מדבר בכך על דברים שכיף לי לעשות אותם, צריך להבדיל ולא לבלבל בין השניים. יש מצוות שקשה, אבל אני מבין למה עושים אותם. יכול להיות שאני צריך להזכיר לעצמי לברך, אבל זה מאוד מובן לי בעולם שלי. אני אוכל משהו, אני מברך עליו. לכן אל תשאלו את עצמכם מה קשה לך, אלא מה אתה יכול להבין. לנו נורא קל להבין תפילה, גם אם היא קשה לנו, מובן לנו שאנחנו פונים בדיבור לקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, זה משהו רוחני, אני פונה אל השמיים, מדבר, הערך הדתי של זה מובן לנו, במקרה זה מופיע הרבה פחות, אז זאת הבחנה שאליה אני מתכוון. איך אני יודע מה יהיה בשבילו חוקים ומה יהיה בשבילו משפטים? זה כמובן לא כל כך קשה לראות. אני אעשה את זה בצורה מאוד פשוטה, אני אסתכל מהם המצוות שבתנך, אנשים שומרים בלי שהנביאים צריכים להתאמץ, ומה הם המצוות שהנביאים צועקים עליהם בלי סוף, וזה לא עובד. אני אניח שגם אנשים יראי השמיים, כמו זה שאני מדבר איתו עכשיו, מקיימים אותם, אבל מקיימים אותם במאמץ. כי אנחנו יכולים לדעת על עצמנו, נכון? מה שאחרים לא מקיימים, יראי השמיים שבתוכנו צריכים להתאמץ כדי לקיים. אז באמת אנחנו רואים ש... אז לכן אם הייתי פונה אל אותו איש מקרא ושאל אותו, תגיד, ומה הם החוקים והמשפטים בשבילך? אז ודאי שאת עולם הטומאה והטהרה והקורבנות, הוא היה שם בתוך המשפטים. איך אני יודע את זה? כי אם יש משהו שצריך להגיד על הקורבנות בעולם התנ"ך, זה תרגיעו. תפסיקו להקריב תחת כל עץ רענן. אפילו לשם אלוקים, כן? באים הנביאים ואומרים, לא, אל תקריבו תחת הבמות. והספר מלאכים חוזר פעם אחרי פעם, עוד העם מזבחים בבמות, כי לא לזבח בבמות. מה אתם רוצים? אני עושה את זה בשביל אלוקים הנכון. מה אכפת לך שאני מקריב ליד הבית? זה בלתי נתפס, זה חסם שהעם לא מסוגל לעמוד בו. אין, מה שבשבילנו זה יהיה להתעלף, המחשבה רק על קורבן, בשבילם זה בייסיק, וכמובן שזה מאוד פשוט, כי זה מה שעשו בכל העולם מסביב. נכון? בואו נחזור למדרש, אומות העולם משיבים על זה, על זה אומות העולם לא ישיבו. טומאה וטהרה גם, נכון? אנחנו רואים שבשומרון, הממלכה החוטאת שמתנבאים עליה, שהולכת להיחרב, ארבעה מצורעים נמצאים מחוץ לעיר, על זה לא צריך להתאמץ. זה שמצורע נמצא מחוץ לעיר, זה מאוד מאוד מובן, עולמות הטומאה והטהרה הם שפה פשוטה, באתיופים שגרו בכפרים עד שהגיעו לארץ, נשים היו באוהל אחר בזמן הטומאה, שפת הטומאה והטהרה היא שפה מאוד פשוטה, עוד בבית שני אנחנו מוצאים אותה, כשפה עשירה, סדר טהרות הוא שליש, למרות שהוא אחד משישה סדרים, הוא שליש בהיקפו, כמה שעולמות הטומאה והטהרה תפסו אצלהם מקום מאוד מאוד משמעותי, כבר, זאת אומרת, זה מרתק לראות, כי במשנה זה עדיין שליש, בגמרא הוא כבר לא קיים, אין? זה עוצמת המהירות של המעבר, בין תקופה שזה עדיין שפה חיה, אנשים מבינים אותה, דוברים אותה, שוקעים בתוכה, מקיימים אותה, ואופ, שפה מתה. היא כבר לא מובנת יותר, היא נעלמת בבת אחת בצורה מאוד חדה. גם הטעם המפורסם שנותן רבי מאיר לנידה, הוא אומר, מפני מה אסרה תורה נידה לבעלה? מפני שרגיל בה וקץ בה, אמרת היה אסורה עליו כל שיבה, כדי שתי חביבה עליו ככלה ביום כניסתה לחופה. כן, הטעם המפורסם, בוא נייצר תנועה יזומה של קירוב וריחוק. אני חושב שזה דבר פשוט שרבי מאיר, 100 שנים בערך אחרי החורבן, נותן טעם נספח, כי זה לא מסביר את כל עולמות הטומאה והטהרה, לא את הטבילה, לא את איסורי הטומאה והטהרה, אלא כיוון ששפת הטומאה והטהרה הולכת ונעלמת מן העולם, אומר לנו, תראו, יש לדבר הזה ערך נוסף, חשוב מאוד בפני עצמו, ובעצם נותן כאן טעם נוסף. לכן ניתן די בקלות להניח שהעולמות האלה היו עולמות פשוטים, טבעיים, ברורים בשביל המובנים מאליהם, שאם היינו לוקחים את זה ממנו, זה היה ממש לשדוד את השפה הדתית הכי פשוטה. מה היו הדברים שבשבילו היו חוקים, שהיו מאוד מאוד קשים בשבילו? גם זה קל לנו לדעת, נכון? תראה, על מה הנביאים צועקים. כל דבר שהנביאים צועקים, סימן שנורא נורא קשה לקיים אותו, ולכן מי שאין לו הרבה אנרגיות להיות דוס בתקופת המקרא, לא מקיים אותם.
אז בואו נתחיל כמובן מהרעיון המופרך לעבוד רק אלוהים אחד, ולא פנתיאון של אלילים. למה? מה הבעיה? לעבוד את השם אלוקי ישראל ביחד עם כמו שאלוקי מואב, אלוהי מואב, ועם הבעל ועם האשרה. ואם כבר אתה רוצה איזה בלעדיות, בסדר, גם זה נורא נורא קשה, כי יש אלוהי השמיים, אלוהי הארץ, אז מה אתה עכשיו פתאום לוקח לי את הכל לאיזה אחד? אבל מלא אם אתה כבר אומר לי אחד, למה אתה לא נותן לי לבטא אותו על ידי שום ביטוי מוחשי? לא תעשה לך פסל בכל תמונה, אני עובד את האלוקים הנכון, אבל תן לי משהו. הרעיון הזה של דבר על אלוקים, אבל שאתה רק יכול להגיד אותו במילים, ואתה לא יכול להקריב לו קורבן ליד הבית, ואתה לא יכול לעשות שום צלמית ושום מצבה כדי לתת לזה ממשות, זה משהו בלתי נסבל. אני רואה שהוא בלתי נסבל, לא עשו אותו, לא עמדו במבחן, ואותרתי 7,000 בערך בישראל כל הברך אשר לא קראו לבעל, מרוב שהדבר הזה הוא... רחוק וקשה ביניהם. אז זה בוודאי שכל העולם הזה, שבשבילנו הוא פשוט וברור, אנחנו קשה לנו להבין בכלל למה קרובנות, אם להתייחס אל האלוקים בתור דבר שהוא נשגב מן העולם, באשר יש אמונה באלוקים, ברור שהיא כזאת, לממש את זה בצורה של צלמית, נראה לנו נורא נורא מוזר, בשבילהם זה, זאת החלקים האלה בתורה הם חלקים פשוטים, אנחנו רואים את התנ״ך בתור בשורת המונותאיזם, אגב בסוגריים התנ״ך לא טוען שהיהודים המציאו אותו, זה מסורת מהאדם הראשון, רק שהיהודים החזיקו בו נגד כל העולם, זה נגד הוויכוח הזה אם המציאו או לא המציאו, זה לא כתוב, התנ״ך לא מתאר את אברהם כממציא של דת חדשה, אלא כי מי שמצליח להחזיק בברית אחרי שקודמיו לא החזיקו בה, אפילו לפי חז"ל הוא למד אצל שם ועבר, זאת אומרת בכלל המסורות שלו מתוארות כמסורות קדומות, אבל עדיין כמביאי הרעיון לעולם, הרי שמביאי הרעיון לעולם, זה רעיון שאנחנו גאים, הנה התנ״ך הביא את הבשורה הזאת לעולם, ושינה את צורת המחשבה של העולם, ביחס לאמונה, ובכלל ביחס לתודעת האדם. ניקח דוגמה ממקום אחר, לא רק מיחס של בן אדם למקום, גם יחס של בן אדם לחברו. המלחמה של התנ״ך בעבדות. התנ״ך לא אוהב עבדות, ודאי ביחס ליהודים, אבל מתוך תפיסה עקרונית של אדם שנברא בצלם אלוקים, עבדי הם אשר הוציאו אותם מארץ מצרים, לא ימחרו ממכרת עבד. אנחנו רואים שזה היה דבר בלתי נסבל מבחינתם, ירמיהו צועק, תשחררו את העבדים, הם משחררים לכמה דקות, כי אוטוטו המצרים עולים, הבבלים עולים להם על ירושלים, הבבלים הולכים והם חוזרים ותופסים את העבדים. כי הרעיון הזה של עבד כרכוש, הוא היה מוקרן כל כך כל כך פשוט, ולהגיד לא, הוא לא רכוש, יש לו איזה קיום עצמאי בצלם אלוקים, היה נורא נורא מוזר. ממילא גם, אם ניקח כדוגמה אחרת, לא לנקום נקמת דם, זה הדבר שדורש מאמץ מאוד מאוד גדול, כי פגיעה של רצח היא פגיעה יסודית בכל הכבוד השבטי, וממילא הדברים האלה הם יסודיים ופשוטים, ואפשר לתת עוד דוגמאות כהנה וכהנה, אם ניקח את האיבום כדוגמה, יהודה מייבם עוד לפני מתן תורה, אנחנו מזהים את זה בתור איזו התנהלות פשוטה, אישה, ברגע שהיא נכנסת ומתחתנת עם מישהו, הופכת להיות חלק מהשבט, חלק מה... הביטוח שלה זה שהיא חלק מהשבט. לנו זה נורא נורא מוזר, היא התחתנה עם מישהו, מה פתאום שבגלל זה היא תהיה קשורה לאח שלו, לאבא שלו, וכו'. אז ממילא, עכשיו אני אוכל בעקבות הניסוי המחשבתי הזה, להתקדם בעצם לטענה הבאה, שעל בסיס דברי הרמב״ם, אבל הולכת עוד צעד קדימה. ההבחנה, אם ככה עכשיו אפשר להגיד המשפט שאליו חתרתי עד עכשיו, והוא שההבחנה בין חוקים למשפטים היא הבחנה תרבותית. מה זה משפטים? זה אותן מצוות שהן מותאמות הזמן שבו אנחנו חיים. כשאני אומר מותאמות הזמן שבו חיים, אני חוזר למה שאמרתי בהתחלה, לא התכוונתי להגיד שזה קל, אין? זאת אומרת, ניקח צניעות, הרבה בנות מתמודדות עם זה, זה לא קל להם בכלל, אבל זה הגיוני. אפשר להבין, אפשר להתווכח מה הגבול וכמה ולמה. אני לא מדבר פה על אם זה מצווה שקל לי או קשה לי, אלא אם זה מצווה שאני מבין את ההיגיון הפנימי שלה, היא מדברת בשפה שאני יכול לשוחח איתה, אפילו אני אגיד יותר מזה, בגלל שאני מרגיש שאני יכול לשוחח איתה, אני יכול להרגיש שאני מביע דעה כלפיה. שאני עוסק בדברים שהם רחוקים לחלוטין מעולמי, בדרך כלל אני לא יכול להביע דעה על זה. מי שלמכם יצא לו, יצא לו ללמוד הלכות נידה, רואים את זה בצורה מאוד מובהקת, בנקודה מסוימת חכמים, אמרו, אנחנו ממילא לא מבינים שום דבר בתוך המערכת הזאת. אז היא הופכת להיות מערכת פורמלית. זה מה שכתוב, זה מה שעושים. זה לא כמו, נגיד, לדוגמה, דיונים של נזיקין בין אדם לחברו, שאני מרגיש שיש לי פה אינטואיציה, ולכן אני יכול להגיד, רגע, לא מבין את הסברה, ואני מנסה להבין את הסברה. בנידה אני לא מנסה להבין את הסברה, אני בכלל לא מבין מה זה מלכתחילה.
אז אם ככה, משפטים אלו מצוות תואמות ההוויה התרבותית שבתוכה אנחנו חיים, כשהמצווה נותנת לנו שני היבטים. אחד, היא נותנת דיוק, זאת אומרת, יש עניין עקרוני של בן אדם לחברו, או של אדם למקום, אבל זה מאורגן במסגרת שלוש מצוות ביום, תכנים כאלו ואחרים, כמה ולמה, וזה משמעותי כמובן, לקחת את המצווה ולא להשאיר אותה רק בתור משהו תיאורטי, אלא גם לממש אותה בצורת מחויבות מפורטת, זה חשוב אישית, זה חשוב חברתית, אפשר לתת לזה הרבה טעמים. שנית, המצווה חשובה כי היא נותנת את העומק האלוקי לאירוע. שאם הייתי עושה את זה רק כי זה הגיוני, היה חסר בזה את, את אותה איכות שזה מופיע בתוך חיי במצווה. אבל עדיין זו מצווה שאני משוחח איתה, כשאני עושה אותה, אני מרגיש איזו ביתיות של עשייה, גם אם היא קשה, אבל אני יודע איפה אני נמצא. ומה זה אם ככה חוקים? חוקים, פירושו של דבר, דרישת שלום מתודעות של עולמות אחרים. זאת אומרת, פירושה של דבר מצוות שמאוד יכול להיות שבהקשר של מקום אחר וזמן אחר, היו יכולות להיות מאוד מאוד מובנות, ואולי היו מאוד מאוד מובנות, ואליי הן מופיעות כזרות למרחב החיים שבו אני חי, וכיוון שהן זרות למרחב החיים שבו אני חי, הן בעצם מופיעות בתור משהו שאני לא מבין אותו, ואני מתנהל כלפיו בתור מין כזה ראה וקדש. כן. אני מודה על השאלה יותם, אני רק אתקדם עוד טיפה, ואני אז אשתדל לענות. כי השאלה, אוקיי, ומה היא נפקמינה? עכשיו, כאילו לשיטתך, זה קצת, זה קודם כל רק אני אסיים, זה ללכת בדרכו של הרמב״ם, כי בעצם זה לומר שזאת חלוקה יחסית ולא מוחלטת, אבל להוסיף על דרכו של הרמב״ם, שהשאלה, מה שאנחנו מבינים ולא מבינים, היא לא רק השאלה של כמה אני למדתי, והתבוננתי ועיינתי, אלא גם ההבנה שההבנה שלי, עם מושג תלוי תרבות, וכל מיני דברים שהם צומחים על השדה של המרחב התרבותי שבו אני נמצא, פשוט אני מבין אותם, אני מתחיל לדבר אותם, ואני מבין, זה make sense, ואם אני לא מבין, אני אתאמץ עוד קצת ואני אצליח להבין. ודברים שהם שייכים לעולם שהוא רחוק מדי, שפה זרה מדי, זה עם אלה כלפיהם יהיה לי מאוד מאוד קשה, את בלתי אפשרי להבין, ואני אשאר מולם בתחושה של ריחוק. אוקיי, אבל עכשיו, אז אם ככה, למה זה טוב? איזה מקום זה משמש בקשר ביני לבין הקדוש ברוך הוא? כמובן, כאדם ירא שמיים, אני לא מעמיד את קיום המצוות בשאלה, אבל אני רק מנסה להבין איפה התפקיד של הדברים הללו. אז אפשר לומר ככה, משפטים זה מובן. משפטים זה המקום שבו התורה באה לתת תיקוף העמקה וחוזק למינוף, נקרא לזה ככה, למה שכבר קיים. כן? יש בנו יסוד של בן אדם לחברו, אבל גם הרבה יצרים רעים, אז באה התורה ועוד נותנת תיקוף, עומק, העשרה, ומחייבת אותי ומעמיקה את זה ומדייקת את זה, והופך אותי ליהודי גומל חסד. כנ"ל בן אדם למקום, אני מבין שיחס אדם אלוקים הוא מרכיב משמעותי בחיים, באה התורה ומכניסה את זה למסגרות שבת וחגים וימים נוראים וברכות וכהנה וכהנה. מה לגבי חוקים? אז בואו שנייה נחזור אל הניסוי המחשבתי ואני אגיד את הדבר הבא. שכשהייתי פוגש את אותו איש מקרא, והוא אומר, תקשיב, זה מטריף אותי, זה שלא נותנים לי להקריב ליד הבית, ושלא נותנים לי לעשות צלמיות. אני חושב שאני אחד מהשלושה היחידים בכפר שעומד את זה, בזה. אני עומד בזה כי זה מה שכתוב בהלכה. אבל תדע לך, זה מאוד מאוד זר לי ומוזר. אני הרי הייתי אומר לו, תקשיב, תדע לך שהדברים האלה יהיו תפארתה של היהדות בעוד 1,000-2,000 שנה. כל הדברים האלה שהיום הנביאים מתרסקים עליהם, הם יהיו המקום שבו התורה תשנה את העולם. יש משהו שאתם כאילו לא רואים. כן, כולם מכירים את המדרש המפורסם על מנשה, שאומר לרבשי, אם הייתי חי בתקופתי, הייתם מרים את הגלימה ורץ לעבודה זרה. כאילו הייתי אומר לו, תקשיב, יש לכם נקודת עיוורון, אבל תקיים את זה, זה כל כך משמעותי, זה חוקק את התודעה, א', של דעת אלוקים כמי שנשגב ונעלה מן העולם ולא מוגבל בתוכו, שתיים של האדם כנברא בצלם אלוקים, וממילא את התפיסה של החירות העמוקה שלו, ואלה יסודות שהמקרא הביא אותם אל תוך העולם, והם אלה שיבנו את ההיסטוריה של העולם קדימה, אז תחוז בדבר הזה. גם לך אישית הוא חשוב, כי הוא משלים פרספקטיבה שזה שהיא רחוקה ממך, זה בגלל איזשהו סוג של עיוורון, שאתה נמצא בתוכו, גם היא רחוקה ממך ומבנה תקופתך, אבל היא משקפת את מה שאתם לא רואים, והאחיזה שלכם בו, זאת תהיה בסופו של דבר הבשורה ארוכת הטווח.
אם ככה, אני שואל את עצמי, אולי זה גם מה שאיש המקרא יענה לי. שאני אבוא ואגיד לו, תקשיב, קורבנות וטומאה וטהרה ו... ועוד כל מיני הלכות, נקרא להם עם אופי פגני, כן? ניקח מצווה מהעולם שלנו, שלפעמים יש כאלה שמרגישים את הקושי כמו נענועי הלולה וחיבות הערבות וכדומה, כן? זה מאוד רחוק מעולמי, והוא היה עונה לי את אותה תשובה, שיש לך איזשהו מימד עיוורון, ושבעצם כאן יש משהו שמבקש לקרוא לך, מעולם זר, מעולם אחר, ולהשלים, להשלים מימד שהוא מימד חסר. עכשיו אני חייב לעצור וכבר לענות תשובה למה שאולי חלק מכם כבר חושבים לומר, ואם לא, אז אני אגיד. בשנייה שאני מנהל את הדיון הזה ביחד איתו, תוך כדי שאני משוחח איתו ככה, ואנחנו מנהלים את הדיון, בשנייה שהוא אמר לי את האמירה הזאת, הוא אמר לי, אולי גם לכם יש איזה נקודת עיוורון, שהמצוות שמופיעות אצלכם כחוקים הם דש מעולם שאתם חסרים אותו. בשנייה שאומרת המשפט הזה, חפץ עליי הרציונליסט המודרני ואמר, עצור, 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 עצור. לא, עד כאן. לא יש מה ללמוד ממך, אבל לך אין מה ללמוד ממנו. אתה כן יכול לבשר לו בשורה של קדמה, הוא לא יכול לבשר לך בשורה, כי הוא שייך לעולם פגני, ילדותי ועתיק. למה? כי העולם מתקדם. כן, זה קשור לשאלה ששאל אותם, כן? העולם מתקדם, כיוון שכך, אתה יכול לספר לו מגבולות מנהרת הזמן לאן זה הולך, אבל אין לך מה להתעסק עם הדברים שלו, שהיו דברים לשעתם, בתפיסת עולם ילדותית, וכעת זמנם עבר. כן, אז כמובן פה נמצאת שאלה התאונה, היא קשורה לציפייה למקדש, לכל מיני דברים. אולי זמנם עבר. אז כמובן שטענת המודרני פה היא טענה שהיא טענת הקדמה, נכון? מה הוא אומר? העולם מתקדם. אז הנה פה התייחסות ליותם. האם העולם מתקדם? עונר מולרי המודרני, מה? ודאי שכן. אתה לא רואה מסביבך? כמה זמן ממוצע החיים שלך? כפול מאבותיך? באיזה מהירות אתה מגיע ממך ולכפר הסמוך? במהירות שהם לא דמיינו, יש לך אין ספור היבטים. ואני אתייחס לדברים של עקיבא עכשיו ואגיד, הטעות שאני חושב שנמצאת בדבריו היא כזו. העולם בוודאי מתקדם כשמדובר במדע ובטכנולוגיה. כי מדע וטכנולוגיה הן הישגים מצטברים. כל ידע מבוסס על הידע של הדור שלפניו. וכל זמן שאין איזה קטסטרופה גדולה וכל הידע נשכח, הידע תמיד תמיד יתקדם. אבל ההשלכה שעושה המודרני, מהקביעה המוצדקת שהמדע והטכנולוגיה מתקדמים, לקביעה השרירותית שגם התרבות והערכים מתקדמים, היא זה לכל הפחות אנלוגיה לא הכרחית, ואני רוצה לטעון שגם לא נכונה. אני אתחיל לנסות להוכיח שהיא לא הכרחית, ואחרי זה לנסות להסביר גם למה לדעתי היא לא נכונה. קודם כל אני אתן שלא הכרחית מדוגמה פשוטה, כולם יסכימו, אני חושב, שגרמניה ב-1940 הייתה מדינה מפותחת יותר טכנולוגית ומדעית מגרמניה 1920, וכנראה הרבה פחות מבחינה ערכית ותרבותית. זה נכון שגרמניה היא איזה דוגמה לא טובה, כי היא איזה חריגה חד פעמית, אבל זה לפחות מוכיח שלא מדובר פה בקישור חד-חד ערכי. שאפשר להתקדם טכנולוגית, זה לא אומר בכך שמתקדמים ערכית. אז זה רק היה הוכחה לשלב הראשון, זה רק מוכיח שזה לא בהכרח קשור. אבל אני רוצה לטעון שזה לא רק לא בהכרח קשור, אלא שזה באמת האופן שבו האדם המודרני מספר את עצמו לעצמו ולא במקרה. כי ככה הוא רוצה להסביר לעצמו למה הוא זורק מאחוריו את מסורת אבותיו. הוא בנה את הרעיון של קדמה בשביל הדבר הזה, וזה גם טבעי כי כל תרבות מרגישה את עצמה נעלה מאחרות, כי אני מבין את התרבות שלי ולא מבין תרבויות אחרות. כיוון שמה שאני מבין נראה לי make sense, ומה שאחרים עושים נראה לי מוזר, אז אני מסביר לעצמי שזה טמטום, קרי פרימיטיביות, וזו קדמה. אבל חייבים להבין שזה הסבר שהוא אוטומטי נובע מתוך פרספקטיבה. ואני רוצה לטעון טענה אחרת, אני לא אטען את הטענה הפוכה, אני לא חושב שפעם היה טוב והיום רע. אני טוען שכשמדובר בתרבות ובערכים, לכל תקופה יש את הפרספקטיבה שלה, והפרספקטיבה שלה חושפת היבטים מסוימים, ומאותה הסיבה עצמה מסתירה היבטים אחרים.
זאת אומרת, אני אתן דוגמה, עכשיו היא כבר לא תהיה דוגמה קיצונית, כמו גרמניה נאצית, שזה ודאי דוגמה קיצונית, דוגמה מאוד מאוד פשוטה. האם כשהעולם בסוף המאה ה-20 והתחלת המאה ה-21 עובר מקולקטיביות לאינדיבידואליזם, זה התקדמות? אין סיבה לומר את זה. אפשר לומר שלקולקטיביזם יש יתרונות וחסרונות. יתרונות, האדם הוא חלק מהכלל, נותן את עצמו לכלל, תורם לכלל, גם מרגיש יותר עושר וסיפוק מתוך השייכות הזאת, והחיסרון, המימדים של המימוש העצמי והאישי של כל אחד ואחד מדוכאים ולפעמים אפילו באלימות. בעולם אינדיבידואלי, המימדים האישיים מקבלים עושר וחשיבות אינסופית, יש המון יצירה, המון איכויות שנובעות מהיחיד, וזיקות האדם והכלל נעלמות. האם במעבר הזה, נגיד בין תחילת המאה ה-20 לסוף המאה ה-20, אפשר לקרוא לזה התקדמות? זה שינוי פרספקטיבה. פרספקטיבה מסוימת החליפה פרספקטיבה קודמת, ואי אפשר לקרוא לזה התקדמות, כי זה לא הישג על גבי, אלא זה שינוי. למשל, נדבר על מתירנות מינית, לפחות ב-500 שנים האחרונות יש כמה תקופות שבהן היה עליות וירידות בתחום הזה, יותר מתירנות ויותר שמרנות. זה יותר טוב, פחות טוב, כל תקופה מרגישה שמה שהיא עושה יותר טוב, אבל בעצם בעיקר אפשר להגיד שכל היבט יש לו את יתרונותיו וחסרונותיו. אני פה אשתמש בעוד כותרת שאני אתן לשיעור שאני אוהב להשתמש בה הרבה, אני קורא לזה תיאוריית אלומת הפנס. טענתי אומרת שבעצם צריך להבין תרבות, אני עכשיו פה אצור ואגיד בסוגריים, חקר תרבות זה התחום שלמדתי אותו ואני מתעסק איתו ב-15 שנים האחרונות בערך, אז תרבות דומה לבן אדם שהולך בחושך ומדליק פנס. כל מה שנכנס לאלומת הפנס שלו הוא יראה בצורה מאוד מאוד בהירה, אבל כל דבר, פה אני אלך לבוגרי הצבא שביניכם או בוגרי הניווטים שביניכם, התלק את הפנס בלילה, כל מה שבחושך, כל מה שבחושך אתה רואה פחות. אתה רואה פחות. זאת אומרת, אני אתן לכם דוגמה, אם אתה רואה שומר שהוא מסתובב עם פנס, אז ילמדו אותך לעשות התגנבות דרך החושך, כי בגלל שיש לו אור על היבט מסוים, הוא רואה פחות בחושך, ביולוגית זה פשוט כי אנחנו רואים בקונטרסט, ופשוט הקונטרסט יוצר מצב כזה שהאור מחשיך עוד יותר את החושך, כן? אתם יודעים את זה. ברגע שאתה מחבא את האור אחרי שהיה, בהתחלה אתה רואה הרבה פחות, כן? ולשאלה שלי אותם, ההנחה שידיעה, יותר ידיעה מדעית מביאה אותנו גם ליותר ידיעה ערכית ותרבותית, היא שרירותית ולא מוכחת לדעתי. אני אתן לך דוגמה. היום מדברים על ילדים שהם גאוני טכנולוגיה, אתה תגיד שהם גם יותר מצויים מבחינת אינטראקציה חברתית, לפעמים זה להפך. בגלל שהם גאוני טכנולוגיה, הם בטמטום גמור בכל מה שקשור לאינטראקציות חברתיות בסיסיות. אתה לא יכול לדעת האם יכול להיות שהטכנולוגיות היתרה שלנו היא המון ידע בתחום אחד שגורם לתת ידע בתחומים אחרים. יכול להיות שכל מיני דברים שאנחנו צריכים פסיכולוג בשבילהם, הם דברים שהיו פשוטים ביותר לאנשים שאי הידע הטכנולוגי שלהם, הוא זה שיצר להם סוג מסוים של תחומי ידע אחרים, שהם יהיו בהם הרבה הרבה יותר עשירים. זה לא שכמובן יש לי געגוע על עולם פרימיטיבי, מתאים לי לחיות לא עד גיל 40, עברתי כבר גיל 40, אז מתאים לי להמשיך לחיות. אבל כשמדובר במערכת הערכית תרבותית, הסיפור הוא מורכב יותר, ואולי פה אני אתייחס לדברים של יותם, ששאל האם הזמן הוא לינארי או מעגלי, אז הסיפור הוא מורכב פה. לדבר על התקדמות כדבר לינארי פשוט זה נראה לי מאוד מאוד פשטני. ויותר אולי צריך לדבר על זה שגם אם יש איזה מושג התקדמות רחב, זאת אומרת המסע של העולם הוא מסע מתקדם, ההתקדמות היא במעלות ובמורדות, או אולי אני אציג את זה באופן כזה שלפעמים בתהליך ההתבגרות של העולם, כמו שלפעמים ילד מתבגר, חלק מתהליך ההתבגרות שלו זה לפעמים איזה סוג של נסיגה בהיבטים מסוימים, שנובעים מהצורך שלו להתבגר. אבל בעצם שיש פה דברים שהם פרספקטיבות חלקיות. ואם ככה, יכול להיות שהזכיר פה מקודם, זה היה עקיבא, כן? לבואה ומקדש, כן? יכול להיות שכשאני עכשיו פוגש מצוות שבאות מעולמות רחוקים, הן מהוות מבחינתי קריאה לעולם שאצלי הוא מנוון. הסיבה שהוא מנוון הוא כי באמת בשדה הזמן שבו אני חי, התודעה הזאת היא מנוונת. לניוון הזה יש מחיר יקר, והמצווה הזאת היא איזשהו מגע עם המרחב הזה. ניקח למשל את עולמות הטומאה והטהרה. כן? עולמות הטומאה והטהרה
לא קיימים כמעט אצלנו, אנחנו פוגשים אותם בעיקר דרך לימוד תורה, ודרך המערכת היחידה כמעט שבה זה לא בא לידי ביטוי, זה המערכת של הבית בהלכות טהרת המשפחה. אבל הנה יש פה פתאום משהו שנכנס אל תוך חיי, ואומר לי, רגע, יש עולם שבו גוף נפש נחווים אחרת. האלוהי קיים בתוך הגוף בצורה פשוטה. כי במיינד שלנו, גוף הנפש מאוד רחוקים, ואנחנו מבינים פעולה ספיריטואלית, פעולה רוחנית כפעולה דתית, וקשה לנו להבין איך דם יכול לעשות מטען רוחני בשבילנו, זו שאלה ביולוגית. אבל זה אולי עצמו עיוורון. עיוורון בסיסי אל חוויות מאוד יסודיות של חיבור שמיים וארץ, שבעולם שלנו הן חסרות. ובמובן הזה, באותה מידה בעצם הייתי אומר ככה, התורה יורדת אל העולם, וחלק מהמצוות שבה הן מצוות שמתקשרות עם הזמן. יש לכולם מקדש, גם לנו יש מקדש, יש לכולם קורבנות, גם לנו יש קורבנות וכו' וכו'. חלק מהמצוות שבה הן איזשהו, הן בוקעות את גבולות הזמן. איך רואים את זה? שעם לא קיים אותם. אומות העולם משיבים עליהם, נכון? שכחתי אולי את הביטוי הזה, כן? מה זה אומות העולם משיבים עליהם? שאתם מסתכל על ההמונים, המואבים והארמים והמצרים מסביבך, אף אחד לא עושה את הדבר הזה, ואתה לא יכול לעשות אותו גם בעצמך, כי זה נורא מוזר. ומה זה היום אומות העולם משיבים עליהם? אומות העולם משיבים עליהם זה שאתה אומר, שהחילוני שבתוך הראש שלך אומר, תקשיב, זה הזוי מה שאתה עושה. זה בדיוק אותו דבר. זאת אומרת, יש פה משהו שהוא זר לעמדה תרבותית, ובגלל זה מבחינתנו מופיע כחוקה, אבל הוא בדיוק קריאה. קריאה לפתיחה, אל עולם שהוא עולם אחר. אני אוהב בהקשר הזה לספר סיפור כדי להמחיש את הדבר הזה, שפעם יצאתי עם מישהו בבוקר, או שנה רבה, הזכרתי את זה מקודם, יצאתי איתו מבית הכנסת, והוא אמר לי את המשפט הבא, הוא אמר לי, תקשיב, אם מישהו היה רואה אותנו, היה מאשפז את כולנו, כן? אז שבע הקפות, להרביץ עם הערבות, היה מאשפז את כולנו. ואמרתי לו אז, ככה אחרי כמה שניות של מחשבה, אמרתי לו, אתה ברור שאתה צודק. הבדל ביני לבינך, שאותך זה מבאס למחשבה הזאת, ואותי זה דווקא מגניב. כי אני מבין שהחילוני שאני מדמיין אותו, שאומר לי, אני מאשפז אותך בבית חולים פסיכיאטרי, משקף את הנורמליות. הנורמליות מה זה? נורמליות זה העובדה שכאדם שהוא שייך לתרבות הרוב של זמננו, הוא לא יכול לראות מחוץ לגבולות הנורמליות של הזמן שבו הוא חי. כשהוא אומר הזוי, הוא מתכוון להגיד, אני לא יכול לחוות אותו, אני לא יכול להבין, אני לא יכול להבין איך אפשר לעבוד את השם אם להרביץ עם ענפים ולנענע אותם. ואני אגיד את האמת, אני גם לא לגמרי מבין. אבל זה מבחינתי מלא בחדווה, שאני פתאום נאלץ לעמוד מול איך אפשר לרקוד מול ריבונו של עולם עם ארבעה ענפים ולנענע ולקרוא ענה השם או שיענה תוך כדי שאני מנענע עם הענפים. ובעצם שאומר לי, אני הזוי, אני אומר, איזה יופי, אני לא רק חי ב-2020. משהו בפתוח אל נצח. ובעצם אני מבין שתודעות ששייכות לעולם, שיש בו נבואה, שיש בו מקדש, שיש בו מרחבים שלמים שהתנבנו, הם תודעות שגם בשביל, קוראות לי להיפתח אליהם, קוראות לי לשמוע אותם, קוראות לי להביא אותם אל תוך העולם שלי, וללמוד לחיות גם בתוכם. אז טוב, לפני שאני אמשיך הלאה, אני אעצור קצת, יש עוד לשמוע שאלות ודברים. אני אשמח לשאול, כן. האם אי אפשר בכל זאת להגיד שיש איזושהי התקדמות, נגיד נדבר על זכויות האישה, או זכויות על התפיסות ההומניסטיות, זאת אומרת, דברים שצריך להגיד, שמה, בצורה, אולי, לא רוצה להגיד אובייקטיבית, אבל העולם מתקדם, פה עשינו איזושהי קפיצה משמעותית. Mm-hmm. או שגם בזה הרב יגיד שזה גם יחסי, או שגם פה אני כאילו תבוי באיזושהי תפיסה מסוימת. אז התשובה הראשונה היא שאני, אני כמוך משוחד. זאת אומרת, בשבילי בחוויה ברור שזאת התקדמות, אבל אני לא יכול לא להכיר בעובדה שנולדתי לעולם שחווה את זה בתור התקדמות. ומה שנקרא, ימים יגידו, אני בעד זה. אני מאמין בזה, אני רוצה לתת לאיזה מקום, רק אני חייב להיות מודע לעובדה שאין לי כוח, גם אחרי ההבחנה שעשיתי, להיחלץ מגבולות הפרספקטיבה שבה אני נמצא. אבל, בכל זאת אני רוצה לנסות לענות ולומר את הדבר הבא. התקדמות על מעמד האישה נטועה בתוך קומפלקס רעיוני רחב יותר, שבמרכזו נמצא רעיון הסובייקט האינדיבידואל שמממש את עצמו ולא נכפה על ידי מנגנונים חברתיים שמעצבים אותו. ואם תסתכל על הרעיון הזה, ביחד עם הברכה שהוא יוצר, כמו להבנתי,
שחרור האישה, כמו להבנתי ביטול העבדות, הוא גם יוצר את העולם שלנו שמסתמן כעולם שנעשה מאוד מאוד אינדיבידואליסטי, עד כדי בודד, עד כדי מתפורר, כי זה אותה אנרגיה, זה אותו יסוד. הוא נורא נורא מדגיש את היחיד בין החורין המעצב את עצמו, נורא נורא מתנגד למהויות שמייצרות את האדם, וממילא עוקר את האדם מהחוויה של נולדתי למשהו ולהיות מישהו, וזה שאני חלק מלאום, קהילה, משפחה, מגדר, אני מתברך מהדבר הזה. לכן, אני יכול להציע, אם ככה, כתשובה ראשונה, כמו שאמרתי, יש לי דעה, אבל היא לא פיירית, היא גם היא צבועה. כתשובה שנייה, אני יכול לומר, האמת היא, שאם אני מבין שגם היתרונות של התקופה שבה אנחנו חיים, אחוזים בעומק החסרונות, ואני אגיד לך, לפעמים שאני מדבר עם חבר'ה, אומרים, אבל פעם הייתה עבדות. וזה באמת האופן שבו אדם מודרני מחונך להפנים את היתרונות של התקופה שלו. איך אתה מפנים את היתרונות של התקופה שלך? אתה מצביע על החסרונות של תקופות קודמות ועל היתרונות של התקופה שלך, אבל תנסה לעשות הפוך, להצביע את היתרונות של תקופות קודמות ועל חסרונות של תקופה שלך. אם במאה ה-19 שהייתה בעבדות, כן? היו מאה ה-15 שהייתה בעבדות, היו אומרים, תקשיב, יש תקופה נסגבת שבה עבדות התבטל, ומי שיגיד אפשר לבקר בתקופה הזאת, ואז יגיד, תקשיב, עשיתי שם טיול וראיתי שזאת התקופה שיותר מאי פעם בהיסטוריה ילדים גדלים בבתים מפורקים ונישואים מתפוררים ואנשים לא מתחתנים ויש אחוזי דיכאון ובדידות הכי גבוהים אי פעם בהיסטוריה. אז זה נראית לך התקופה הטובה ביותר ואנחנו נגיד זה שני הצדדים של אותה מטבע. זה אותה אלומת פנס שמחוללת מארג שאני חווה אותו כיתרונות ואני בעדו אבל אני לא יכול להתמלט מהחסרונות שלו ובזכות השאלה שלך אני אפילו אגיד יותר מזה. מבחינתי לכן העמדה היהודית, אחד מהיתרונות שלה זה בזכות שהיא כאילו מחייבת אותי. היא מחייבת אותי ללמוד מקורות בני 500 שנה, 1,000 שנה, 2,000 שנה ו-3,000 שנה, ולחיות על פיהם, היא שומרת עליי מפני עצמי. כי אני כל כך חלק משדה המחשבה הזאת, שככזה אני אוכל את החבילה בשלמותה, והחבילה בשלמותה אי אפשר לא להתכחש ליתרונותיה המופלאים, אבל יש לה גם חסרונות. והעוצמה שלהם נראה, תלך ותתברר, כן? עוצמה מתבררת בדיעבד אחרי שתרבות קורסת. לדבר על החסרונות של הקומוניזם, אנחנו יכולים לדבר היום, ב-1918, נראה הדבר הבא שיכבוש את העולם. לכן דברים מתבררים בדיעבד, ועכשיו אנחנו רואים כל מיני תופעות, והעוצמה שלהם נמצאת במחלוקת, ועוד ימים יגידו. יש הרבה שטוענים ש... מה שנקרא שקיעת המערב, שאנחנו נמצאים בפעולה של שקיעה ודמוגרפיה וכו' וכו', כן? לכן אני אגיד שגם אם אני אקבל, ואני אישית ודאי מקבל, שהמימד השוויוני הוא צמיחה, אי אפשר לא לראות שהוא חלק מאלומת הפנס. הוא בדיוק מה שהאור הזה מאיר לנו, והוא מחשיך לנו היבטים אחרים, והמשמעות שלהם היא טראומטית ודרמטית. ולך כיהודי אני רוצה לטעון שיש יתרון, שאתה תלמד מסכת קידושים ותלמד מערכת מאוד מאוד פטריארכלית. כיהודי תשמור עליך. היא תאפשר לך לייצר איזה שיג ושיח שהזמן שלי כרגע קצר בי לנסות לפרט אותו, יש לי מה להגיד בנושא, אבל איזשהו שיג ושיח שיוכל בסופו של דבר לתת מקום לתוך מה שקורה עכשיו, אבל עם איזה וקטור שימשוך אותך אחורה ויזכיר לך פרספקטיבות אחרות שימנעו אולי מהעמדה הזאת לייצר את הבלעדיות שהיא מבקשת ליצור ולהפוך אותך רק ל-2020. כי אם תהיה רק 2020, אז... וכל החבילה, עם כל הצדדים שלי. אז זה הניסיון לנו. עוד שאלות. טוב, אז בדקות שנותרו אני אבקש לקחת את הדבר הזה ולהביא אותו כמובן לזמן שלנו. אנחנו בימים שבהם ההלכה מבקשת מאיתנו להתגעגע לבית המקדש. לא פשוט. כן? קשה לדבר על משהו גדול יותר וחזק יותר שההלכה מכניסה לתוך חיינו. זיכרון המקדש הוא מרכיב מרכזי בקיום היהודי, החל מהתפילות והברכות של כל יום, זאת אומרת, 18, ברכת המזון, ועבור בכמובן שמחות, זאת אומרת, חגים, לשנה הבאה בירושלים הבנויה, שמחות, וכמובן במערכת השנתית של הצומות שסיים בתשעה באב, שיבוא אלינו בעזרת השם לטובה. בהקשר הזה זה משקף את בדיוק את הכמיהה של יהודי לכך שהמצב העכשווי לא שלם. וכמובן זאת התמודדות מאוד מאוד קשה, כי עולם של מקדש רחוק מעולמו של היהודי המאמין, כי הוא בן זמננו.
ובעולם של זמננו, שפת המקדש היא שפה מאוד מוזרה. ולא, לא רק בגלל הקורבנות. גם הקורבנות, לשחוט נראה לנו נורא מוזר, אבל אני מציע לכם, שימו קורבנות בצד, בסדר? אם יש ביניכם איזה כהן, אני מציע לו לדמיין את עצמו, לובש כל מיני בגדים, והולך למזבח, ומעלה, ומוריד, ומניף, ומעלה ומוריד, כאילו, אושן הרבה, אבל אקסטרים, בכל היום. זה שפה שהיא רחוקה וזרה לנו. ולמה היא רחוקה וזרה לנו? כי העולם שבו אנחנו חיים, עכשיו אני אגיד על זה מילה ומת חצי מילה, הוא עולם, העולם המחשבתי שבתוכו מתהווה המודרניות, בנוי על ההבדלה בין רוח לחומר, בין גוף לנפש. הפריצה של המדע המודרני הייתה בזכות ההבחנה הזאת. אנחנו עוסקים בחקר האמפירי של החומר, בלי להכניס לעצמו לא מהויות. ההומניזם מבוסס על הבחנה הזאת, האדם כמהות שמבקשת להיות לא תלויה בטבע, ויש לה הרבה מאוד יתרונות וברכות, וביחד עם זה, היא באופן מאוד מאוד עמוק יוצרת ניכור של האדם אל היש, אל הטבע, בינו לבין עצמו, בינו לבין סביבתו, כי יש איזה יסוד שהרוח מתגלה בתוך הגוף ממש. עולם של שפת המקדש, של שפת הפולחן, של שפת הטהרה, הוא עולם שבו אפשר לדבר עם ריבונו של עולם ישירות מהגוף. לא דרך המילים, שזה משהו קצת, אני אגיד את זה באופן כזה, אם הייתי מבקש מאותו איש מקרא שדיברתי איתו קודם, להגיד לו, עזוב אותך קורבנות, תתפלל. הוא היה מנסה איתי כמה פעמים תפילה, והייתי אומר לו, תגיד, איך זה? הוא אומר לי, לא, לא משהו. מה חסר לך? זה כל כך אוורירי המילים האלה, אתה שולח איזה משהו, אוויר חם אל השום מקום. אני יודע לדבר עם אלוקים בריקוד, במעשה, בתנועה, אני מכיר מרחבים, זה מילים מודרניות, סליחה, אבל בכל זאת, גיאוגרפיים, מה זה נקרא למעלה ולמטה, איפה בדיוק שמים את הדם, למה לשים אותו פה ולא לשים אותו פה, יש פה שפה שלמה, כמו ששפת מחשב שאני לא מכיר אותה, שפה שלמה שמדברת ריבונו של עולם, והיא מדברת עם ריבונו של עולם דרך קצות האצבעות. ובאמת האמונה שלנו היא כזו, היא אמונה שפוגשת את האלוקי ברוח, וקשה לה מאוד לפגוש אותו בתוך הממשי. והרי זה מקדש, נכון? מקדש בסופו של דבר הוא חיבור שמיים וארץ. מקדש הוא שאותו אלוקי נרחב, מקבל את המקום שלו בתור איזושהי שפה ממשית גופנית שכזו. אם ככה אפשר לומר, אם שאלתם מקודם לגבי שאלת התקדמות ההיסטוריה, אז אפשר עכשיו להציג את התשובה ככה. הרב קוק כמובן לקח את יסוד ההתקדמות בצורה מאוד חזקה, ובזה גם התחבר אל הרעיונות המודרניים. הוא כמובן מצא לזה גם מקורות ברמח"ל ובפנימיות התורה ועוד כהנה וכהנה. אבל איך זה מסתדר עם תחזן עינינו בשובך לציון ברחמים, השיבה שופטינו כבראשונה ויוצאנו כבתחילה, איזשהו יסוד של געגוע לעבר שהיה בו נבואה, שהיה בו מקדש, שהיה בו סוג של נוכחות, אדם קשר אדם אלוקים ונוכחות שלא הכרנו אותה. אז מסתבר אם ככה שיש פה איזה חלום לאינטגרציה, בין, אנחנו לא מבקשים לחזור למה שהיה, אנחנו יודעים מה היה התוצאות של מה שהיה, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. ואנחנו כן רואים בכמיהה למקדש את זה שהעולם עובר דרך תודעות. כל תודעה היא התקדמות במובן הזה שהיא עוד שלב במסע. אבל היא גם צמיחה שמסתירה מאיתנו תודעות אחרות מאוד מאוד חשובות ועמוקות ומשמעותיות לקיום האנושי, בוודאי לקיום האמוני. אם ככה, געגוע למקדש זה ציפייה לצמיחתה, זה געגוע לתודעה, לתודעה חסרה. העובדה שמקדש רחוק ממני זה עצמו הגלות. אני אפילו אגיד את זה בשפה אחרת, וגם רבי נחמן אומר את זה, להבנתי. אם התודעה הייתה משתנה, כבר המקדש היה מגיע. המקדש לא מגיע כי הוא רחוק מאיתנו. רחוק אפילו מהאנשים הכי יראי שמיים, הכי הוא רחוק מחרדים. זאת אומרת, אצל ציונים דתיים עוד יש איזה קטע של קצת רדיקלי ומורד כזה, אז הם אומרים, וואלה, בוא נעלה להר הבית, אבל אצל חרדים, זה בדיוק ככה, אתה אומר בסוף הדבר תורה ושיבנה בית המקדש, אבל אין לך שום חיבור לתודעה הזאת, זה רחוק שמיים וארץ. ובעצם, בהרבה מובן, הגעגוע הוא געגוע, הפעולה הגאולית אם ככה, זה היכולת של התודעות האלו לייצר איזשהו חיבור מחודש.
ושבו בעצם אני אוכל מחדש לפתוח בתוכי את השפה הזאת, שבה אפשר לדבר עם ריבונו של עולם דרך החומר. האם זה יעשה ממש על ידי קורבנות? אני לא יודע. אלו הדברים לא יודעים אדם עד שיהיו, אבל לפחות שיפתח לנו מחדש השיח הזה, ולהבין כמה בעולם שלנו אנחנו חסרים אותו. אנחנו עיוורים כלפיו. הוא מנוון, וככזה אנחנו דומים באמת במובן הזה לילד הטכנולוג הגאון, שהוא אוטיסט לחלוטין ביחסים חברתיים. זאת אומרת, כאילו היתרון הגאוני שלנו בחשיבה המופשטת הוא עצמו הניוון המוחלט שלנו בשיח של העולם החי, שבו האלוהי מדבר בשפת החיים והגוף בצורה מלאה ועמוקה ומשמעותית. הדבר הזה הוא חוסר לעולם וחוסר למציאות, ולכן אני בעצם אפשר לומר שהגעגוע אל המקדש או הגעגוע אל אותה מציאות שלמה יותר. אז זה הניסיון להציע. אני אסיים ואגיד שמה שניסיתי פה ככה להגיד באוטוסטרדה, אני מתנצל שאני עושה מעשה, לא יודע, אולי קצת מגונה וממליץ על שיעורים, אבל למי שרוצה לשמוע אותו ערוך במהלך הרבה יותר מפורט, אז יש תודעה ברשת שנקרא, סדרה ברשת שנקראת אמונה, תודעה וזמן, ושם אני מנסה לפרט את הדבר הזה בהרחבה. ומי שרוצה לשמוע את זה על רגל אחת יותר, מוזמן לשמוע שיעור אחר שנקרא געגועי למקדש, שבו את החלק האחרון שאמרתי בחמש דקות אני קצת יותר פותח, ועכשיו אני אשמח לשמוע עוד הערות או שאלות. אפשר לשאול? כן. האם אז כשהרב עושה נגיד היום, מה שלי, הדוגמה שהרב הביא שלו של הרב, או דברים אחרים שכאילו לא מבינים אותם, והם לא מהשפה התרבותית שלנו, אז האם אנחנו רק מנסים להיזכר ולהתגעגע, או שגם יש איזו אפשרות להבין חלק ולהרגיש חלק מהדברים במטרה הראשונית שלהם, למרות שזה לא התרבות שלנו? אז אני חושב שהתשובה היא חד משמעית בית, באופן אבל חלקית. מה הכוונה? אני יכול לדבר על עצמי. העובדה שנפתחה לי התודעה לצורת המחשבה הזאת, זה כמובן לא נשאר רק בשיעור תיאורטי, אלא גם זה פתח לי מקום לעבודה רוחנית מהסוג הזה. וכן, התשובה היא שאפשר לפתוח בעצמך אם אתה נפתח, אם אתה משתחרר מהתודעה הרודנית של 2020, שמבקשת לקבוע לך מה מותר, איפה, איזה צורת מחשבה נראית הגיונית ואיזה לא, ואתה פותח את עצמך לאופציה שיכול להיות שהיה כל מיני היבטי תודעה שהפרימיטיבים קלטו אותם יותר טוב מאיתנו, אתה לאט לאט מתחיל להיפתח לשפה הזאת, ככל הנראה לא בצורה מלאה. בכל זאת אנחנו אנשי זמן ומקום מסוימים. אבל בהחלט התשובה היא כן, אישית אני יכול להגיד על עצמי, שמצוות נענוע עלולה וחיבות הערבות אהובה עליי מאוד, כי באמת היא הזדמנות כמעט יחידה. בסוף אני אגיד לך משהו. כיוון שהקדוש ברוך הוא יש לו רחמנות עלינו, אז הוא מייצר איזה תהליך בתורה שבעל פה, שדברים שבאמת באמת אנחנו לא יכולים לשאת אותם, הם כאילו נכנסים לאיזה סוג של הקפאה. הרי מכל מצוות הפולחניות, כמעט אנחנו לא עושים כלום, בתומה ותרה ובקורבנות. מצד שני, איך הקדוש ברוך הוא שומר עלינו שלא נשכח מהם לגמרי? תשובה דרך לימוד תורה. זאת אומרת, הלימוד תורה, כאילו זה שאני כל פעם לומד את ספר ויקרא, את קודשים תארות, כאילו מנחיח לי, הנה, תראה, יש פה משהו, הוא זר לך, יאללה, קדימה, עד רבה, כנס אליו. אבל תמיד ההלכה תשמור על וריד פתוח, כמו שאומרים בטיפול בפצועים. שזה לא ייעלם לגמרי, שבתוך הקומה שאנחנו נמצאים בה, ביחס לתודעה הפנימית והעמוקה הזאת, מדי פעם משהו יגיע אלינו ויפתח לנו את התודעה, והתשובה לכן לדעתי שכן אפשר, אחרי שקולטים את הרעיון הזה ומתעמקים בו, פתאום ללמוד שאפשר לדבר עם הקדוש ברוך הוא ישירות מהגוף. וכן, לכן לדעתי התשובה היא כן, אפשר. הרב, אפשר שאלה? כן. בעוונותיי שמעתי את הסדרת אמונת תודעה בזמן, וזה באמת משהו שרציתי לשאול כבר אז, כאילו הרגשתי באמת מה שהרב תיאר על כל באמת התשובה, ההבנה הזאת שדברים, כאילו זה באמת מסדר הרבה דברים, והיה לי הרגשה שזה, שזה תיאוריה מושלמת מדי. כאילו, איפה, איפה החורים של תיאוריה כזאת? לא, לא הצלחתי למצוא כל כך, רק בהרגשה אמרתי לעצמי, זה נשמע טוב מדי, מה בכל זאת הנקודות ש, לא יודע, שהן אלמותיות, שהן, שלא, לא יודע, שהן נצחיות כאלה? יש לי תשובה, אני לא מספיק, אני לא יודע להגיד אותה על רגל אחת, בסדר? יש לי תשובה.
יש יסוד, ודאי שיש יסוד נצחי. אתה יודע, הנצחיות לא צריך להוכיח אותה, היא מדברת את עצמה בכל רגע. זה שאתה פה אחרי 3,000 ומשהו שנה, והתורה הזאת חיה, ואת הסטלת חמורבי מצאו במקרה באיזה חפירות ארכיאולוגיות, אז יסוד הנצח הוא מדבר את עצמו. אבל גם לדעתי אפשר לשים את האצבע, אני חושב. אז, אבל תסלח לי שאני לא, קשה לי ל... אני רק אגיד לך משהו אחד, אני אגיד לך מה חסרונה. אחד בחסרונותיה, כן? אבל אחד בחסרונותיה. זה לדבר על עולם פנימי בעזרת עולם חיצוני. כן? זה כאילו סדרה שמדברת בעזרת השכל על דמיון, ובסוף, כאילו, כדי לעשות את זה, זה קשור לשאלה שמקודם שאל הדובר הקודם, כדי לעשות את זה צריך באמת ללמוד שפה חדשה. זה מחוץ לתחום הסדרה, בסדר? אז לא יותר מזה, אני רואה שיש פה גם שאלה, אז אני נקרא אותה. עם הכל, זה רק שאלה של מעבר לתרגולות שיש מצוות שבאופן צריכות להישאר בגדר חוקות. שאלה טובה, אז הנה, בוא, אני לא אנסה להכריע במשהו שרס"ג ורמב״ם חלקו בו. על פי הרמב״ם התשובה היא לא, יש איזו מציאות שלמה שהכל מקבל את מקומו. ועל פי רס"ג ישנם דברים שנשארים בתורת חוקה. אני אוסיף שמה שלדעתי הפך להיות התודעה הדומיננטית, וגם לה, אני חושב שאפשר לפתוח את זה עוד הרבה לאור תודעה פוסט-מודרנית, אבל זה חורג מחוץ לגבולות העיון שלנו, זה שבעצם, וכך אנחנו אבל בסוף מקיימים את המצוות. אנחנו הרי מקיימים את המצוות בתודעה שאומרת ככה, אני מתחבר לטעמים, אבל אני אקיים גם לא יהיה לי טעם. ובעצם בסוף זו הרי התשובה האמיתית. זאת אומרת, אני מזהה את המצווה בתור משהו שהיסוד שלו הוא סוג של קשר אדם אלוקים, וככזה זה נעשה ונשמע, ומאידך אני כל הזמן מוצא עוד ועוד טעמים. פעם מישהו אמר לי יפה, זה לא טעמי המצוות, זה כוונות במצוות. אני מוצא עוד ועוד תודעות שיוצרות איזה זיקה אל המצווה, אבל המצווה תמיד נותרת בתור איזה משהו אינסופי שמזמין, תמיד מובן חלקית ולא מובן עד הסוף. אז אולי אפשר לומר ככה, אבל אם יש מצוות שקטגורית שייכות לשם, אני לא אחריע במחלוקת של הגדולים. טוב חברים, רפואה ובריאות שלמה לכולם בעזרת השם, שנזכה שתוסר המגפה מעל כל העולם ומעל כל בית ישראל, גם מגפת הגוף וגם הקשיים הכלכליים העצומים שקשורים בה, ונתברך לחזור בשמחה לבית המדרש, לכל הצעקות של בית המדרש, וזהו, נזכר בזום בתור משהו מוזר מימים עברו ולא... תודה רבה, הרב. תודה רבה.